زود صدناتني كوقوف كم بانشي ميوادت لأنشים שמוכנים לעבוד. זה מיועד לאנשים שמוכנים לדעת, רוצים לדעת, שקצת עייפים מהידע שהם קיבלו עד עכשיו, והם קצת כבר מפקפקים בכל מה שהם ככה מקשיבים להם מהצדדים, מהחברה, מהנחיות של תזונאים קלאסיים. אנשים שהם רגילים לחשוב ולהעמיד דברים בשאלה, האם זה יעיל לי, לא יעיל לי. זה אותם אנשים שעם הזמן שמים לב שמשהו לא הגיוני קורה לגוף שלהם. המוח לא צלול כל כך, העייפות הזאת שמשתלטת עלינו, אז איך, מאיפה לוקחים אנרגיה? איך מתגברים על כל הסיפור הזה? המשקל מתחיל לעלות בקצב שהוא לא הגיוני, והבטן כל הזמן נפוחה, דקירות בחזה, עומס בגף, או שזקיבים בכליות, פפילומות גודלות בגוף, שיער נושר, פטריות ברגליים, לבן על הלשון, כולם מדברים על קנדידה, קנדידה, הליקובקטר, פילורי, שמילורי, קרון, שמון, מה זה הדברים האלה שעכשיו נולדים מסביבי? מה זה השדים והרוחות? וכמובן אנשים שמשקיעים קצת מחשבה בעניין הזה שסרטן הוא בעצם לא מחלה על מצב ואין לו טיפול אלא רק מניעה. גם על זה אנחנו נדבר בסדנה. אז הסדנה הזאת היא לאנשים, לא רק נשים אלא גם גברים וגם לילדים ונערות. אני לא יכולה להגיד לכם שאין לי כאלה פה במכון. לאנשים שרוצים להבין איך המכונה הזאת, הגוף שלנו עובדת, יש לה באמת הוראות על פי הוראות היצרן, אבל אנחנו לא מכירים את ההוראות, אנחנו לא למדנו, לא קיבלנו כלים איך בעצם לנהל את הדבר המדהים הזה. כי אם אנחנו ננהל אותו כמו שצריך, אפשר להאריך ימים בהרבה. אני רואה את זה עליי. השנה האחרונה מחיי, כשאני מכניסה לגוף שלי גם ברכות קרח וגם הורדתי בשר לגמרי, רק מדי פעם טאצ'ים, אני רואה הבדל. וכשאני חוזרת לבשר כבד, אז ההרגשה היא שונה לחלוטין. יש יותר כאב, יש יותר דימומים, כבר לא נדבר על חלבי. כן, הסדנה הזאת מצריכה ויתור טוטלי של בשרים, דגים, ביצים וחלבי. את צריכה לדעת את זה שיהיה בינינו תיאום ציפיות. ואנחנו נתרכז במזון שהוא ירקות, מגוון רחב של ירקות. את אפילו לא מדמיינת לעצמך איזה מנות יפות וטעימות אפשר לעשות מזה. פירות, קטניות, זרעים, אגוזים, גרנים, פרחים וצמחי מרפא. כן, כל זה אבות אבותינו ידעו, אמהות שלנו ידעו, אבל מישהו חתך לנו מוח וחסם אותנו, אנחנו לא זוכרים כלום. אז הסדנה הזאת של 14 ימים תיתן לכם ככה טאצ'ים והבנות התחלתיות, אם תרצו להתגלגל את הסדנאות הבאות אתם מוזמנים, והיא מאוד ידידותית, התוכן יורד לכם לקבוצה סגורה דרך וואטסאפ, וכל יום בבוקר אתם מקבלים התנהלות לבוקר, צהריים וערב. עם תמונות, עם הסברים, הכל יהיה ברור. ואם לא יהיה לך ברור, תמיד תוכלי לפנות אליי בפרטי ולשאול את השאלות שלך, כמובן בשעות שנקציב. מה עוד את צריכה לדעת? את צריכה להיות פתוחה מחשבתית, לדעת להיות מוכנה לנסות דברים. ויהיו כמה עזרים, אני כבר אומרת לך שזה בייסיק, מה שאנחנו הולכים ללמוד זה בייסיק, אבל אפשר להתקדם לרמות יותר גבוהות, כמו ניקוי עצמות, כן? ניקוי עצמות שזה מאוד מתאים לחולי ארטריטיס, ששם אנחנו נשתמש בחליפה טרמית ומשחה טרמית, שהיא מנקזת רעלים ברמה מאוד גבוהה, כן? קטילת טפילי מעיים וטפילים בכל מיני מערכות של הגוף. קשה להוציא טפילים מהגוף, מי שלא יודע מה זה אנחנו נלמד. פה אנחנו נשתמש בסינרגיה של צמחי מרפא T300. כל זה עכשיו מופיע לכם פה בדף נחיתה הזה, מחירים, מסברים, הכל. שוב פעם, לא חייבים לרכוש את הדברים האלה, אבל שתדעו, גם חוקנים, אנלי, נזלי, וגינלי, כל זה אנחנו נצטרך. למשל, סתם בחורה לצורך העניין שסבלת מקנדידה, חייבת חוקן וגינלי להשתמש בו יום-יום, ושמים בפנים את ה-T300. אני אסביר הכל. מלא דברים חדשים, אני כן הולכת להכניס אותך לשוק, אבל זה הולך להיות מאוד מעניין, ואת את תהני ואת תקחי ממני המון. את גם תתמכרי ואחר כך תהיי מכורה גם לערוץ היוטיוב שלי. תני את הפבר, תירשמו, שימו לייקים, יש מלא מידע גם בחינם. ועל לכולם, אני מזמינה אתכם להירשם.